ברוכים הבאים ללייב הכי שווה באוטוב. יותר מהפרויקט של סער קליזו, חבר'ה. קודם כל, לפני הכל, לפני שאתם בכלל מתחילים לראות איזה סרטון או משהו, לייק, קומנט, שייר, סאבסקרייב, פעמון. בלי פעמון לא תדעו בכלל איזה סרטון מגיע, מתי מגיע, איך הוא מגיע. מגיע יפה, נראה טוב, עם ג'ל בשיער. לידי, לצידי, הדי-ג'יי לשעבר, הייפר בדי. שלום לך, גבר. Shalom, shalom, ובכן, 30 seconds until minions spawn. As I can tell, the rift is empty. We're waiting for an aggression in this matchup. It's absolutely gorgeous. All the bettings are all set. There's money on the table. And let's hope for the best. We're against Samira and Mocha in the bot lane. We're expecting some hard matchup. And we have to counter this motherfucker. Minions have spawned, which means in 30 seconds we're gonna be on the way towards the lane and get some money and buy some shoes because we need to get fast. We need to get this booty moving, you know what I'm saying? يلا بعربية حبيبي على الله. يا حبيبي يلا يا حبيبي يلا واحد اثنين ثلاثة אמרתי לך כבר כמה פעמים שאני עד שאין לו איזה 1500 אני לא עוזב. מה זאת אומרת 1500? 1500 בחיים שלה, זה, אתה רואה למעלה יש לו עכשיו מספר 764 וזה. וואלה לא הבחנתי. צעקה פוגעת. כלפי חבר או מורה או פגיעה ברכוש. חכה רק שאני אקבל את האי. נראה לי הפעם אני קצת יותר מפוקס מאתמול. יותר טוב לנו. מה אתה נצמד? לא יודע. יכול להיות שאני לא מפוקס כאילו? אין צורך להשתמש באיגנייט. תשמע, סמירה די חלשה עד רמה 6. פה שלך, ביי. תן להם להגיע, תן להם. לקח מיניונים אחי. מה שאפשר. כן, נדפוק פה איזה וורד. זה פלאש בן זונה. שרמית. אתה חייב לראות שהוא קרוב אליך, אין, אתה... צל את הטוב לב שלי. הכל טוב. הכל בסדר. הוא הכניס לי פה את הזה שלו, בן זונה. שלא תיתן, שלא תפחד ממנה, היא חלשה סמירה. לא, לא. מה הוא כאלה? טוב. עם הסטנים שלו. אין לי מנה, אני רגע קצת מאחורה. מה זה? מה קרה? אין לך מנה. זהו, הוא רוצה לבוא לפה, תיזהר. אתה רואה אותו. רואה את החמוד. יאללה, כן. פה יש לו פה סטן, תיזהר. אוי אוי, כן מגיע, כן. רגע. צחק את הכל טוב. למרות שהם ראו אותו, היה פה וורד. אוקיי. אין דווקא W. כן.
תעזור לו רגע בדרקון, אני אעשה פוש ומגיע אליכם. מגיע כפרה. צריך את הכסף. זה חלשים אנחנו כמה זמן הדרקון הזה? כי אין מנה. יהיה בעיה לעשות עכשיו ריקול. סמירה לבד פה. עכשיו ריקול. תן לי אותו, תן לי אותו, תן לי אותו, תן לי אותו, תן לי אותו. עכשיו ריקול. רגע. מעדיף לאבד את הווייב הזה. לחזור לליין כמו שצריך. נראה לי אני אביא את השטות הזאתי. דוקטור מונדו, אני מרגיש כאילו אני משחק עם אלירן. תזהר פה מאחר הזה. I've seen it. אני גם צריך ריקול האמת. זהו, אתה צריך לעשות, אתה לא צריך, למה אתה צריך? כן. רק בשביל לקנות. לקנות משהו, טיפה להתחזק, אני מרגיש שאני כלום לא, כפרה. בסדר, אבל אתה עם הרבה מנה, אז אנחנו במצב טוב יחסית. קח את האחרון, יופי. לבל 5. יש פה את החר הזה שלו, תיזהר. קיר. יפה. הוא רוצה להתקרב אליך, תיזהר. שמע, הם מתים באמא שלי. הם מתים, אם לא, אני הורג אותך. הוא פה. יו, אני מנה. בסדר. אז גמור. הוא ברח מאוקיי? טוב, זה הזמן של לעוף מפה. שלא וייגו יבוא, אנחנו רבע HP. סבבה, אני 6. 6? כן. אני 6. וייגו ומאוקיי. ניקח את זה קודם. איפה הג'אנגל שלהם? כן, אני גם לא רואה אותו. יש פה יכול להיות שהוא שם פה את החרא. תופר פה. שם שם עוד אחד כזה. עכשיו אני level 6. יופי, זה טוב. היי. או, כמה הוא שם פה? 3. שמת לב שהוא פה? הנה הוא דופק את העיקוף הבן זונה. פגעתי בו. הוא רוצה למשוך אותך. הוא שם פה את הזין שזה שלו. דופק פה את העיקוף.
היי, בן זונה. קח אותם, אין לי כחול. טוב, הג'אנגל שלהם בטופ. האולטי שלו זה האולטי שלו. היי. טוב, הרגת. תעשה לא, פוקוס. לא, לא, לא. איך עשית פוקוס? נראה לי על מאוקאי. לא, דפקתי ברייר, זה לא לחץ לי. מצער. מצער. מה אני אגיד לך? איזה זין. טעות שלא דפקתי ברייר. מה, לפלש הייתי דופק? לא היה לי פלש, לא היה לי מה לעשות. אין לי נעליים עדיין. בסדר, לא נורא. טפל בו. הבעיה שסמירה ממש חזקה עכשיו. כן, כבר 3-1. לא, פשוט האולטי שלה זה משהו ש... רק אם היא שחקנית טובה, כאילו אם היא לא שחקנית טובה אז אין מה... יכולה למצוץ. תזהר. אוי ואבוי. עזוב, עזוב, לך אחורה, עזוב. בואי טובה. תראה בזה. יפה. תן לו לצאת לדרקון, תן לו לצאת לדרקון. בוא נתפוס אותם. לא, לא, וזהירות, זהירות. יש מצב חזר לאולטי, אני לא יודע מה קולדם. קיין פה. אוי לא, וגיו, וגיו. הנה. היי, מתתי. בסמק שני. כולנו נתנו להם פיד. לא נורא. כאילו, נורא. מה זה? היא גנבה לי את הדמות. וייגו. אתה ראית מה זה היה? זה וואו. וייגו. שכחתי מזה. אמליו, אמליו. נראה לי שאנחנו מנצחים את זה, אבל... לא יודע למה. הבא שהם שתיהם בונים ארמור, אתה מבין? הוא כבר אייטם מלא, שתיהם אייטם מלא. אז אני צריך משהו שהוא אנטי ארמור, לא? מה אני יכול לקנות? ארמור פנטריישן, אני יודע. יופי, בוא. רגע, אני מולט. אבל יש להם ווארדי. הופה, הופה, הופה. קח. הופה. אולטי עיניי. טוב. שר! בא, בא. לך, לך, לך. כל עוד נפשך בך.
איזה אני אקח פה לארמור פנטריישן? אתה לא צריך ארמור פנטריישן, אתה צריך את המורלו הזה. מורלו? זה האייטם האחרון אצלי, אבל אני אעשה אותו קרוב יותר. כן, זה תלוי במצ'אפ, הם שתיהם בונים ארמור, אתה מבין? אנחנו קיצר בבעיה. מורלו? מורלו אבל זה אנטי-היל, בסדר? כן. טוב, אז אני אקח אותו אחרי הנעליים. עכשיו יהיה טיפה יותר קל עם הנעליים. אה, כי האייטם הבא שלי זה בלקפייר טורץ'. כן, זה גם טוב. אבל זה גם, מה יותר טוב? זה גם סוג של אנטי-היל. כאילו, מה זה סוג של אבל אנטי-היל? מה יותר טוב? שתיהם טובים. לא, זה יותר דמג'. זה פשוט שורף אותם, וזה נראה לי גם, המורלו גם עושה להם 40% וואונדס, משהו כזה, לא? יש פה את הבן זונה הקטן. עכשיו שמתי את הוורד. לך, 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 לך. זהר. יופי, לקחנו ער על זה חשוב. מה הקטע שיש את החסימה פה של הדרקון? מה זה אומר? לא יודע. אחרי זה לא נמצא. יש אולט. הם הלכו לשים. הלכו לעשות. בואו תהרוס את הוורד. אני עוד לא עושה אולט. עכשיו בעצם. יואו. מה, אני לא אקח את הדרקון? לא, בוא'נה. טוב, יאללה, הלך לחץ. יופי. תעשו את הדרקון. קח את הדרקון, אני בא. אני לא יכול לבד. אין לי אני עליו בא. דמג'. יש לי היל עוד 6 שניות. נעשה ריקול, אין לך להם. אז מה לקחת? את הבלקפייר טורץ' או את המורלו? נבחר. המורלו טוב, שתיהם טובים. אני אקח את הבלקפייר. לא, הייתי ממליץ לך קודם כל לקחת את המורלו, מורלו? כי זה נותן לך HP. אוקיי, אז רגע, אז תן לי לחכות רגע, למה יש לי פה שתיהם, את הבלתי פאוור שלו. מה זה אנטי? זה שתיהם, כאילו, עכשיו פגעת בו, אז זה ממשיך להוריד לו דמג', אתה מבין? זה אנטי, וזה מה שיש לך בתור AP לדעתי, כאילו, אני לא כל כך בטוח, כאילו. שזה מה שיש לך בתור AP על... מאוקאי וסמירה יורדים פה. אתה רואה אותם? מכיר. הנה, אני גם בא, אני גם מצטרף. יאללה ביי. ראית אותם. רגע, שנייה, לא נוח לי. תיזהר. רואה אותו. זה דיאנה בדרך? כמה בדרך? או. לא, מה זה התאבדות הזאת? חילענו. באנו בזמן עם האולט.
טוב, טוב ינאי. מורידים את הטורט. מורידים את הטורט. יאללה. יאללה אחורה. יש לי אייטם, נעזור לו. יופי, ניקח את הרד באף וריקול. קצת חשוף, קצת טוב, קצת לא טוב. 3 שניות, 2 שניות. לא ראה אותי, לא ראה אותי, לא ראה אותי. אוי. הוא לא ראה אותו, אני לא יודע. מה זה? תראה את וייגו פה. פמיליאר. וייגו פה, תיזהר. ראיתי. הופה, הופה, הופה. מה, אבל למה להיות גרידי? בוא, לא. אולטי ינאי. הוא מת, הוא ילד מת. קח כסף, קח כסף. הייתה לי הרגשה טובה על המשחק הזה. בוא נעזור להם שם רק. ואחורה. יופי. בוא נלך להתקה נשמה. וואי, יש לי מורלו. אז לך תקנה, לך, תעשה ריקול איפשהו. כן? אני אקח את הוויב הזה, תעשה ריקול. שוב, כל הקבוצה... וואי, יש דרקון עוד 5 שניות. כמעט כל הקבוצה שלהם, אחי, עם הארמור. הנה מה אוקיי? אתה תספיק, הכל טוב. טוב, הם כולם בטופ, הם לא בכיוון. כן, אני הולך מכיוון הטופ. כן, אני הולך לאטקן. בדרך הטופ כזה. טוב, לא, אני יורד לכיוון הדרקון. אוקיי. לא, אתה כאן כבר גמור, הכל טוב. כן. אני רק רוצה לראות שאף אחד לא פה. או, הם במיד. למה הוא סתם רודף אחרי הדריוס הזה? אני חייב להבין, כאילו, מה נותן לו הדריוס? יש אובג'קטיב הרבה יותר חמור מדריוס. איפה סמירה וזה? הם כולם הולכים לדרקון, אחי. לא נראה לי פה, יש פה קטע מסריח. הופה! יואו, איזה התקפה. האולטי שלה, יופי. אין, אני מת ככה או ככה. אין, עשיתי הכל גם. מונדו. טוב, פוקוס. טוב, פוקוס. טוב, פוקוס. טוב. תשמע, הוא מטורף דוקטור מונדו. כן, הפוקוס. טוב, הפוקוס. יואו. הוא עשה לו בית ספר עם הטיול. טוב, איך שאתה מגיע ישר למיד. קיצור.
לכם פה איפשהו, אמא שלהם ערבייה. פה? ידעתי. סמירה, סמירה. מה את עושה? היא רוצה אולטי. יאללה, יאללה, ברום, אני גם דופק עליו היל מטורף עכשיו. יופי, יופי, זה גם מעסיק אותם. זה קבוצה טובה. למות. אבל הוא מביא אותם אלינו. יופי, יופי, יופי. וואו. טוב. איזה פינוק, איזה פינוק. אימא'לה. איזה פינוק של שבוע טוב. שמע, אני חייב ריקול, אחי. לך כפה. דופק ריקול, כן. גם אני יכול להיעזר. יפה. הרגתם, טוב. יאללה. ברור את המשחק. כן, הוא לבד, אין לו מה לעשות. איך לא דפקת פלאש? איזי. דפקתי פלאש. לא. לא. יאללה, תענוג. וואלה, משחק טוב.